איך נוצר רגש? אחד הדברים, יש כמה דרכים איך שנוצרים רגשות. אחד, רגש נוצר אדם, עולה לו מחשבה בראש. עכשיו יש לי מחשבה בראש. אחרי שיש לי מחשבה בראש, אני יש לי איזו חוויה במחשבה הזאת. ואחרי מחשבה וחוויה מהרגש הזה, וחוויה מהמחשבה הזאת, נוצר רגש. רגש זה דבר שלישי שנוצר מחשבה, חוויה ונוצר רגש. אדם בא לשיעור תורה, בא לשבת. היה לו מחשבה, ישיעור, אני בא לשיעור. היה בשבת חוויה גדולה, קדושה, תורה, עירת שמיים, הכל. נוצר לו רגש לבוא לשבת, שבת הבאה. ככה נוצר רגש. אחד הדברים שנוצר רגש, ככה נוצר רגש. היה לאדם מחשבה ללכת לקבר של צדיק, הגיע לקבר של הצדיק, הוא חווה שם משהו, איזה חוויה. מהחוויה הזאת נוצר לו רגש ללכת לאותו קבר של צדיק. זה לטוב ולרע. גם אדם שחשב מחשבה רעה ועשה איזה משהו והיה לו בזה חוויה, נהיה לו רגש לעשות עוד פעם דבר רע. זה לטוב ולרע. אז מתי שאדם רוצה למחוק רגשות מהלב שלו, קודם תמחוק במחשבה שלך את המחשבה הלא טובה, את הדבר הלא טוב שהיה לך בראש, ואחר כך תמחוק בלב שלך את הרגש, את החוויה שעברת, ואז תגיע שהרגש יימחק.